יש בעיה מתי לא עושים בסדר. שמים כל בסדר לקונטיינר, יש טיפנו מכל מיני מיטות, כל מיני בית חולים, כל מיני סליחונים, כל מיני עגלות לנכים ותיקים של בית ספר ויש הרר של קרע. אנחנו נותנים לאלה אנשים מי אין כסף לקנות. חולים, נכים וכל מיני יש בעיה. אפרופו הקונטיינר הזה, זה היה מלחמה אדירה והתעקשות של כ9 חודשים שחלק מהגורמים כבר אמרו לנו, חבר'ה, תעזבו אתכם, תחזירו, כבר אין סיכוי, תרדו מזה. אבל אנחנו במלחמה אדירה עד הסוף. אנחנו הוכחנו שבעזרת השם, עם מאמצים גדולים, אנחנו הצלחנו בסופו של דבר לשחרר אותו ביחסית בכסף קטן, לעומת הבקשות הראשוניות שהגיעו לסדר גודל של עשרות אלפי שקלים, שלעולם לא יכולנו לעמוד. ויתרו לנו על כ100,000 שקל. 120,000 שקל. כל הזמן אחסנה שהיה שם קונטיינר עמד, בגלל בעיות ביוקרטיה, הם הסכימו לוותר לנו את הכל. אם לא היו מוותרים, לא היינו יכולים להוציא אותו. ואנשים מחכים לזה, וזה ממש עוזר לאנשים. דיברנו, כתבנו מכתבים, הכל, ותודה לאל. הסכימו, אמרו אין בעיה, רק את המינימום לשלם, את המע"מ וכל ההוצאות הקטנות. זה לא ייתכן שאנשים שלא מכירים אותנו, נוצרים, מוכנים לתת כסף מכספם בחו"ל, למרות שלא מכירים אותם, ואנחנו כיהודים, ישראלים פה, אנחנו נעשה בירוקרטיה וניקח כספים על דברים כאלה, זה פשוט לא הגיוני. אנחנו מקבלים דרך ספקים טובים שעוזרים לנו, כמו למשל החבר'ה של דהן פירות וירקות שעוזרים לנו בצורה מדהימה, עם המון פירות וירקות שעוזרים בעיקר לתושבי מעלות, אבל לא רק לתושבי מעלות. זה מגיע מחיפה ועד לקצרין, בכל חלקי הצפון הרבה מאוד אנשים נזקקים נהנים מהמוצרים הנהדרים שלהם. אנחנו גם מקבלים מדי פעם עוגיות מחברות שתורמות לנו, כמו חברת פפושדו בחולון. אנחנו מקבלים עוד מחברת שולחן לשולחן, מקבלים דברים נהדרים, גם פירות וירקות, גם מחלקים בכל אזור הצפון. ועוד כהנה וכהנה מאנשים טובים שעוזרים לנו לעזור להרבה מאוד נזקקים באזורנו. אנחנו גם מחלקים לחם ולחמניות מדי ערב, כל מה שנשאר במאפייה פה, במעלות, החבר'ה תורמים לנו במקום לזרוק את זה. הוא נסון לבת שלי ואיציק, אנחנו מכירים כמה שנים במסע של מאיר. שנתיים מכירים אותו. ואני כמה הייתי מפה, מקרוב לנהריה, למעלות, ומכירים כמה קצת לפני כמה שנים טובים מפה. ואלוהים נתן לי אפשרות לעשות כל עשר מככה, מנרות שלנו, של הדתיים, ותודה לאל. אליהו החליט שהוא לא מתלונן ולא מדבר, אלא פשוט עושה. פשוט לקח לידיים פרויקט אדיר. ויחד עם צוות חבר'ה שבאים מפינלנד, שאין לנו מילים אפילו לתאר את העבודה שלהם, כמו יוחנן, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו רק בריאות, ומאורי ועוד הרבה אנשים שבאים להתנדב פה ונותנים יום ולילה עזרה בכל השעות, עושים פשוט עבודה מדהימה, ללא שום הבחנה של יהודי, נוצרי, ערבי, מוסלמי, לכולם עושים פשוט עבודה מהלב, שאין מילים, והכל ללא שום טובות הנאה, ללא שום רווח, אך ורק מתוך האמונה שכל אדם הוא שווה וכל אדם מגיע לו חיים נורמליים עם אוכל ושתייה, ושאף אחד לא יגיע למצב שאין לו מה לאכול ולשתות, שזה פשוט תחושה נוראית. עכשיו אנחנו נוסעים לכיוון נשר, לכרמיאל. גדלנו, תודה לאל. התחלנו מכלום והיום אין לנו זמן להביא את מה שצריך. לא מספיקים. בפסח נסענו לעמותה בכרמיאל, הבאנו כ150 חבילות, מצות, יין, כל מיני מוצרים יבשים, העמסנו 2 רכבים, רכב אחד הלך לרכסים, ליוחנן ועוד בחור נסעו, ורכב השני אני לקחתי למעלות וחילקנו אני ואיציק ביחד את הכל פה לאנשים. בנוסף חילקנו כמות גדולה של ירקות, פירות, דברים כאלה, ובפעילות היומיומית אנחנו גם מתעסקים עם רהיטים. מי שרוצה לתרום מכונות כביסה, כל מיני רהיט לבית, יד שנייה, קוראים לנו, אנחנו מעמיסים ולוקחים לבתים. לא חשוב אם זה מחיפה להביא, מנהריה, איפה שצריך אנחנו משתדלים להגיע.
ומדי פעם גם יש לאיציק חברים בקריות שנותנים לנו דירות שלמות לכל הריהוט בבית, אנחנו הולכים, מעמיסים את הכל. עוברים ל2,000 איש בערך בכל הארץ, בכללי, עם רכסים, עם קצרין, חיפה, בית גמילה של נרקומנים. צבא, 2 בתי גמילה של נרקומנים, רק איזה 100 איש שם. כן. לפחות, שם בקצרין ופה, ותרשיחה. עכשיו הוספנו קבוצה חדשה בקריות. בקריות גם יש לנו סניף עכשיו, עוד קבוצה. יש לנו הוסטל של מבוגרים במצב קשה, של קשישים, באזור קריית חיים, שאנחנו גם כן התחלנו בחודש האחרון לעזור להם בצורה מאוד אינטנסיבית. יש לנו מוסד חדש של אימהות שהן בבעיות מאוד קשות, שנשארו בלי בעלים ועם ילדים במצב מאוד לא פשוט. גם כן בקריות התחלנו גם לעזור להם. וכל הזמן מצטרפים לנו, אנחנו מהעירייה מקבלים אין ספור, אין שבוע שלא מקבלים איזה 7-8 משפחות חדשות. כל הזמן מתווספות עוד ועוד ועוד משפחות. מהרווחה? מהרווחה, כן. יש לנו את מיכאל מהרווחה ועוד אנשים שכל הזמן דואגים שיהיו כל הזמן לעדכן אותנו אם יש משהו חדש, מי הגיע חדש לעיר, מי זקוק. ואנחנו הגיעו קבוצה של עולים מהודו, שנקרא חבר'ה של שבט מנשה, כעשרות משפחות, והם גם כן, אנחנו כל הזמן דואגים להם. אחד המאיר בעיקר, ועוד יש לנו עוד איזה גברת שגם עוזרת, וכל הזמן דואגים שהם לא יחסר להם כלום. משהו כמו איזה 40-50 משפחות, יש שם כ-200-300 איש, גם כן כל הזמן אנחנו בקשר איתם וכל הזמן דואגים שלא יחסר להם מה שיש לנו, פירות ירקות, דברי חלב, כל מה שניתן אנחנו דואגים להביא להם. לא מפריע, נכון? Paljon se on. Taporema on merilo. Minkä tiedä? Niin. Auto male se per 500 kilo. ירקות ופירות, כל מיני סוגים. עכשיו. עכשיו מחלקים? כן. אוקיי. איפה? Me 3 sävi mi maalot, pari mi kerokle maalot,